פול ווינטר, מוזיקאי, יוצר ומבצע מהמובילים בעולם. ווינטר מרבה לשלב ביצירותיו קולות בעלי חיים, ובמהלך הקריירה שלו עסק רבות בקידום נושא שימור איכות הסביבה. יצירותיו הייחודיות הקנו לו מעמד עולמי ופרסים יוקרתיים, והופעותיו מושכות קהל רב ואישים רבי מעלה מרחבי העולם. ווינטר זוכה 5 פרסי גרמי היוקרתי, חיבר 45 יצירות שהתקבלו בעולם בהתלהבות ובמחירות של מאות אלפי עותקים. הבקע הגדול, השבר הסורי-אפריקני, סדרה של בקעים גיאולוגיים הנמשכים לאורך 7,000 קילומטר. מדרום טורקיה דרך סוריה ובקעת הלבנון, לאורך נהר הירדן, ים המלח, מפרץ אילת, ים סוף ועד לזימבבואה שבאפריקה. בין היתר, הבקע הגדול משמש ציר מרכזי לנדידת ציפורים, מעליו חולפות הלוך ושוב פעמיים בשנה כ-500 מיליון ציפורים נודדות בין אירופה ואסיה לאפריקה. נושא נדידת הציפורים מייצג בצורה מקיפה את חשיבותו של הבקע הגדול. מעוף הציפורים מעל הבקע הגדול מזכיר לכולנו את כוחו של הטבע להתעלם ולהתעלות מעל הבדלים תרבותיים וגבולות בין מדינות. ווינטר הגה את הרעיון לפלייווייז לאחר שבילה בטיסה בדאון ממונה, כשמסביבו להקה של אלפי חסידות. היצירה תבוצע בהשמעת בכורה עולמית בקונצרט גאלה חגיגי בישראל. ביצוע היצירה ישלב 28 מוזיקאים ממדינות רבות לאורך הבקע הגדול, ותורכב ממוזיקה אתנית של כ-15 מדינות לאורך הבקע, בשילוב קולותיהן של הציפורים הנודדות. ביצירה תשולב גם מקהלת העפרונים, מקהלת הילדים המובילה בישראל, בשיתוף עם מקהלת הילדים סאווה משפרעם. הקונצרט החגיגי יערך ביום חמישי, ה-17 במאי 2007, במתחם נחל זוהר בים המלח, אשר יוכשר לאירוח 2,500 אורחים, מוזמנים, אוהדי היוצר וקהל חובבי מוזיקה. האתר שכבר אירח מספר מופעים בסדר גודל שכזה, יואר לצורך הקונצרט בתאורה מרהיבה, עיצוב במה ייחודי למופע ו4 מסכי ענק, אשר יציגו בזמן השמעת היצירה סרטי וידאו של הציפורים הנודדות לאורך הבקע וצילומים מהמדינות לאורך הבקע. בין הגופים והאישים המעורבים בפרויקט נמצאים המשנה לראש הממשלה, מר שמעון פרס, אשר הסכים לשמש כדמות הציבורית המזמינה ומארחת את האחמים לאירוע, החברה להגנת הטבע, אוניברסיטת תל אביב, אונסקו, המועצה האזורית תמר, משרד התיירות ומשרד החוץ. אנו מזמינים אתכם לקחת חלק בפרויקט המרתק הזה ומקווים לשיתוף פעולה פורה. The sun is up. Scott Sloan on the sun gone.